88, אז אנחנו ב-87? כן, כן. כן, 87. אני אגיד זיכרון אחד מאוד חזק שהוטמע בי. אני הדרכתי בסניף ארמון הנציב, והייתה לנו חולצה שמאחור היה כתוב, אני מדריך, נא להעריך. אני זוכרת שפרופסור שלוי, שאנחנו קראנו לה שלוי, העמידה אותי באמצע התפילה. ממש היינו ככה לקראת סופה של התפילה, והיא אמרה לי, שולי רוזנק, קומי. אני קמתי והיא אמרה, מה כתוב לך שם מאחורה? ואני אמרתי, אני מדריך, נא להעריך. היא אמרה, אבל את בת, איך יכול להיות להעריך במדריך? את מדריכה. אמרתי לה, אבל שלי, אני מבקשת סליחה, לא מצאנו חרוז. אז היא אמרה, אז תמצאו בבקשה. ואני זוכרת שכמו שחנה תיארה קודם, אני זוכרת שתמיד מאוד אהבתי אותך, גם אבא שלי מאוד אהב אותך, אז לא הייתה לי ברירה, אבל תמיד הרגשתי תחושה של מה היא רוצה? מה היא רוצה? אנחנו במקום אחר, זה לא מדבר אלינו, אנחנו לא פמיניסטיות, אנחנו לא שורפות חזיות ברחובות, זה לא אנחנו. ואני זוכרת, ילדתי את ילדי הראשון, ואחר כך את השני, וכשטליה נולדה, הראשונה שלי מבין הבנות, אני זוכרת שבחדר לידה, הסתכלתי על אליק, האיש שלי, ואמרתי לו, עכשיו אני מבינה מה היא אמרה. עכשיו, ממש, אני חושבת שזה היה בדקות הראשונות של אחרי הלידה. פתאום שלוי עמדה שם במלוא הדרה בחדר הלידה, ופתאום הבנתי את כל מה שאמרת. אני זוכרת שיצא לי משפט, אם מישהו יגביל את הבת שלי, אני אהרוג אותו. ממש, במילים האלה. אני רוצה רגע ללכת למה שמלכה אמרה, שהיא הזכירה על ההתחלה גם את הקושי לגדול בפלך. את אמרת על ההתמודדות שבחוץ, והיא לא הייתה פשוטה. לא היה, אני זוכרת אסתי כאן, אני זוכרת שהגעתי לטירונות שבוע אחרי שאסתי התחילה, ואני מגיעה ואני רואה את אסתי חברתי הטובה, עומדת בתוך סרים של מטבח בטירונות. ואני פרצתי בבכי מר ואמרתי לה, אסתי, אנחנו בנות פלך. מה אנחנו עושות כאן עם הסירים האלה? זה היה פשוט שוק שאין כדוגמתו, ורציתי לומר כאימהות, שהילדים שלנו עושים לנו בית ספר, והם עוברים ריאקציות שונות ומשונות. דיברת על החתונה, לי אין ספק שבעזרת השם כשאני אלווה את בני הבכור לחתונה, זאת לא תהיה חתונה שוויונית, זאת תהיה חתונה שהתפקיד שלי כנראה יהיה בה מאוד מאוד מצומצם, כי הוא בוחר גם דרכים אחרות, ואני חושבת שפעם כשנשב בחמימות הזאת, יהיה שווה גם לדבר על זה. איך מתמודדים ממה שהילדים שלנו חווים ורוצים, ופלך לא חינך אותנו לתת את זה, אבל אני חושבת שמה שכן נתן לי פלך זה גם את אורך הרוח, לאהוב את ילדיי ולדבר איתם בכל שפה שהיא, וגם את היכולת להבין שגם אם נדמה לנו שבראנו את השמיים ואת הארץ, האמת היא לא רק אצלנו. ובעיניי חשוב שפלך ידע לומר את זה, שיש אמיתות שונות גם אם הן מאוד אחרות משלנו, ואת ידעת לעשות את זה נהדר, ואני מאוד מודה לך על זה. לא, אפשר לעצור עם זה. את מה? כי הבטחתי לשתיים. את מה? איזה סיפור? רק משהו שולי התקבלה. שולי לא הייתה בדיוק תלמידה מאפריקה. תמר. רגע. שולי אולי לא הייתה... אני חושבת שיכולה להגיד את זה בלי הרב. חשוב שטליה תראה. זוכרות את... מבחן הכניסה, אוקיי, שכל אחד הביאה איזה משהו, שכל אחד הייתה צריכה לדעת למה הרחוב שהיא גרה בו נקרא, אז שולי התקבלה. ואחר כך... בלי שאף אחד מבין למה, כי הרי לא הייתה מבריקה. אבא שלה, זיכרונו מייק רוזנק, איש חינוך דגול, סיפר לי שהגיע הביתה אחרי הריון, והיא אמרה, אם אני לא אתקבל לפלך, אני אשכב באמצע הרחוב עד שאוטובוס ידרוס. איך יכולתי לא לקבל? תודה רבה. אז האיום עבד. עבד. שמי רחל, אז רוחלה,
מחזור 83, וגם שתי בנותיי סיימו פה בוגרות פלך, ואני מאוד גאה בזה. אצל המורה הלא מבריקה. אצל המורה הלא מבריקה, אחת מן למדה. מה שאני רציתי להגיד, שמעבר להעצמה וכל מה ששמענו, שכל אחת מאיתנו יצאה, ובאמת אנחנו בכל מקום, אני חושבת שמה שלמדנו, לפחות אני למדתי, לא לוותר על המקצועיות והעמקה והחקר והלימוד, לצד האנושיות והרגישות והמעורבות והקבלה של האחר. זאת אומרת, השילוב של כל הדברים האלה ביחד, שעוזר לי היום ביום יום שלי במקום העבודה, ובוודאי ובוודאי, אם אני מתחברת לשולי, זה בקבלה של הילדים ובחינוך של כל ילד לפי דרכו. שאני לא חושבת שהייתי מגיעה לרמה הזו של הקבלה, ובאמת כל אחד מהילדים הוא בחר את הדרך שלו, שונה גם לפעמים ממה שאני הייתי בוחרת או רוצה שהוא היה בוחר, אבל למדתי לכבד, להעריך, להתחבר למקום שהם הולכים ולתת את מה שאני יכולה, את המקסימום בכיוון שהם הולכים, מה שלמדתי פה, שהקבלה של כל אחד, והיינו שונות כל כך אחת מהשנייה. אבל כולנו זכינו פה ליחס אנושי ולכבוד ולהערכה ולאהבה, שאני חושבת שאנחנו לוקחות את זה איתנו לכל מקום שאנחנו הולכות. והאנקדוטה קטנה שהבת שלי שירתה בשלומי, מקום מאוד מרוחק בצפון וקטן, ושמרו שם על פלך, ואז אמרו כל הזמן פלך, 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 ואז שאלו אותה, כמה בנות הייתם? כמה זה 1,000, 2,000 תלמידות? כאילו כמה תלמידות? את לא, 250. אבל זה בכל מקום, מכירים את בוגרות פלך ואת בנות פלך, ואני חושבת שזה משהו באמת עצום. שתיים אחרונות. מיכל, את עושה לי בעיה, כי אני לא יכולה לא לתת. טוב, אני אדבר בקצרה. אני טל הלמן ממחזור 97, נכון? 97. כן, זהו, רק רציתי לשמוע צעירות. אז האמת שהייתה לי שאלה, כי את לא היית מנהלת שלנו, שירה הייתה, וזה היה נהדר. אבל את נתת לנו הרצאה כשהגענו לתחילת כיתה י', ובהרצאה הבאת בובת ברבי. את זוכרת את זה? ואמרת לנו שככה לא נראית אישה ואנחנו לא צריכים להתאים למודל הזה, ואני חושבת שזה הרבה זמן ככה חשבתי על זה, כי אמרתי, כי אני לא יודעת, אצלי כבר לא הרגשתי אפליה. אני לא הרגשתי את זה, לא כשעשיתי את הדוקטורט שלי ולא כשלמדתי דברים אחרים ולא כשהייתי צריכה להתקבל למשרה, לא הרגשתי כלום. אני מודה ששבוע שעבר הלכתי לאליפות שחמט והייתי הבחורה היחידה, וכשישבתי מול המתחרה אמר, אפשר קפה? אז זה כן קורה, אבל נדיר, זה באמת נדיר, וזה כבר מצחיק, לא יודעת, הוא היה בין איזה 80 וזה היה שטויות, אבל זה כבר כל כך נדיר. והשאלה שלי, שבטח אין זמן שתעני, אבל אולי אפשר אחר כך אם יהיה לך זמן, זה אם ואיפה עוד יש אתגרים לא בחברה הדתית, אלא בחברה הכללית שאת רואה, ואם יש אז איפה הוא, זאת אומרת, איפה היית ממקמת את האתגר האחד והגדול, ולא ככה דיפיוזד בכל הזה, כי זה קשה לטפל. מאוד קל, בכל מקום. בכל מקום יש עדיין אפליה, ובכל מקום אין מספיק נשים. כמה חברות כנסת יש לנו? הנשים הן הרוב באוכלוסייה. יש לנו היום יותר מאי פעם, 25, כן, בתקופה שלי זה היה חלום שנגיע לזה, אבל 25 מתוך 120, למה? למה? האם נשים לא פונות לפוליטיקה? טוב, גם מפני שיש מפלגות שבכלל לא ייתנו לזה. דרך אגב, אם אמרתי קודם שהמהפך אצל הנשים הדתיות הוא חשוב, התופעה שהייתה בבחירות האחרונות של נשים חרדיות שעכשיו מתחילות לפעול, זה עוד יותר חשוב. אנחנו נשמע רק עוד 2 אני מרגישה כאילו שאני בלוויה שלי. לא יצטרכו להספיק.
ההבדל הוא שעכשיו מותר לנו מבחינה הלכתית לומר רק מקצת שבחי, מבינה, ואז יהיה לנו חירות מוחלטת. פרופסור סגי. אני לילך דרורי, ואני סיימתי ב-87. שלום. אני 6, הנה מי שאומר יודע. כן, בדיוק. נכון, אז הנה, אסנת עזרה, תודה. אני רוצה לדבר קצת על תקרת הזכוכית שמלכה הזכירה. לגדל בעצם אנשים בלי תקרת זכוכית מעל הראש. אני רוצה להגיד שאני בשנים הראשונות לא הבנתי בכלל שאני גדלתי בלי העול הזה של תקרת זכוכית שמעל הראש, וגם בצבא עברתי בלי להבין את זה. ואחר כך שהלכנו וגדלנו וחיינו בתוך יישוב, אנחנו גרים בתוך יישוב, ונהיו לי חברים מאוד מאוד קרובים, ממש חברי נפש, שבאו מכל מיני מסגרות, והתחלתי לדבר איתם על כל מיני דברים. הייתי מנהלת שיחות עם חברות שלי, ופתאום הרגשתי בקיום של התקרה הזאת מעל הראש שלהם בכל דבר. זה היה בחיים מקצועיים, זה היה באיך לנהל שיחה עם הבן זוג, באיך אם משהו לא טוב קורה לילד בבית ספר, מה לעשות עם זה. והרגשתי כמה כבד זה יושב עליהם, ואני לא הייתי מודעת לאיזה אושר זה לחיות בלי התקרה הזאת. זה פשוט יכולת לעוף, שאתה בכלל לא מבין שאתה קיבלת את היכולת הזאת לעוף. ואני רוצה להגיד לך שאני ישבתי בשיחות האלה ולפעמים הייתי חוזרת הביתה בוכה, כי זה עצב כל כך עמוק, כי כשמישהו גדל ככה, גם שאתה תופס אותו ומנער אותו ומחבק אותו, אי אפשר להוציא את תקרת זכוכית הזאת ממנו. זה מוטבע, זה פשוט מוטבע, אפילו ששכלית הוא יודע שזה לא אמור להיות ככה. ואני חושבת שזה מתנה שאנחנו, באמת אני מודה לכם עד דמעות על המתנה הזאת, ושאנחנו כולם חייבים לך אותה. והיא ניתנה ביחד עם אהבה מאוד מאוד גדולה לכל עולם הידע והתרבות. אני זוכרת את עצמי בתיכון, הבת שלי עכשיו שהיא בי"ב, היא אומרת לי, כמה יחידות עשית? מה, זה היה מדבר? את לא יוצאת מהבית? אמרת לה, אני בכלל לא חייתי בתחושה הזאת. זה היה פשוט כיף. זה היה כיף. זה היה חוויה של אושר, של לימוד. אז זאת בצבא שאנשים אמרו לי, את נהנית בתיכון במין סימן שאלה כזאת. אהבת הידע הזאת זה דבר שנשאר כל הזמן, ואני מצטרפת לכל התודות, ואני מרגישה, יש שיר שנקרא אמא, וזה אומר, איך בדמי בעמקי נשמתי דעתך נחושה. לפעמים אני שומעת את הקול שלך עם האינטונציה שלך, שאת כועסת על איזה עוול שנעשה, אני ממש שומעת את זה. ולמשל ביישוב שלנו שניסינו להקים כל מיני עניינים שוויוניים, דבר ראשון שעשיתי זה הסתכלתי מסביב לראות איזה בנות פלך יש לי שאני יכולה להתחיל להרים איתם את הדבר הזה. ובאמת אני חושבת שאנחנו, אני גם מאוד אוהבת אותך ואני גם חייבת לך תודה מאוד מאוד גדולה. דרך אגב, אני רק רוצה לחזור, את יודעת איפה, לא, כן, משכורות, שכר נשים, הפער של נשים באותו תפקיד, זה למה? כן. לא לשוב ייצוג, לא, זה עבר, ממש עבר. מיכל, בראון היום אופן אז, מ-88. כאילו זה וואו בכלל מאיפה להתחיל, ואני יושבת פה ושומעת וככה נחנקת מדמעות, כי כשאני צריכה לחשוב על מי עיצב את חיי ומי הפך אותי להיות מי שאני, אז את אחת מהם. ואני יש 3 דברים שאני מודה עליהם. אחד זה לתשוקה, לא משנה למה. זה תשוקה לידע, זה תשוקה ללימוד, זה תשוקה לעשייה. אבל להסתכל עלייך אז בתור ילדה צעירה ולראות אותך מלאה בתשוקה, ולראות אותך היום מלאה בתשוקה, זה עורר אז השראה, זה מעורר היום השראה, ואני חושבת שהדבקת אותנו בתשוקה, הדבקת אותי בתשוקה. וזה כוח החיים. וזה גם נותן לנו, זה גם מאפשר לנו לתת וגם מאפשר לנו לקבל. אז זה ככה דבר ראשון. הדבר השני שהוא יותר מסובך, ואני לפעמים כועסת עליו, מלכה, אני היום תלמידתה של מלכה וכועסת גם עליה, כאילו אתן ממשיכות באותה דרך, וגם תלמידתה של חנה, יש לי פה 3 מורות גדולות. זה על הכאב. הבאת לי הרבה כאב לחיים גם. במוסיף דעת, מוסיף מכאוב.
והמקומות שבהם הנפש שלי מסוכסכת בתוך העולם הדתי, בתוך המדינה הזאת, זה מקומות קשים, ומודעות מביאה איתה גם כאב. אני שמחה על הכאב הזה, אבל אני גם כואבת אותו, ולא פשוט לפעמים להיות במקומות האלו. ואני חושבת שהלימוד פה זה לימוד שמאפשר לי עד היום לשרוד לפעמים כאבים מאוד קשים, ועדיין להמשיך בדרך ולא לברוח ולא לנטוש. ואני אומרת, כשאומרים, ואנשים מרימים גבה, שאומרים לי, איך את עדיין דתייה? אז אני אומרת, בזכות פרופסור שלוי. וזה כאילו אומרים, מה? אני אומרת, כן, בזכות פרופסור שלוי. אז זה הדבר השני. אני ככה רועדת. והדבר השלישי זה, אני חושבת שהפמיניזם, הוא היה דוגמה לעמוד מול עוול אנושי שנעשה. זה יכול להיות מול נשים, זה יכול להיות מול אנשים עם מוגבלויות, מול ערבים, מול פליטים, ולא להיות מסוגלת לסבול שנעשה עוול לאדם אחר. ונשים הן בכלל זה, אבל אני ככה בוחרת לומר לך שגם העיסוק המקצועי שלי, גם הדברים הם לא רק בנשים, אבל הם סביב מקומות שנעשה בהם עוול לאדם אחר, ולא להיות מסוגלת לשתוק שם. אז תודה על זה. ואנקדוטה אחת, השפה הכללית שהחלטנו שיהיו ציונים בבית ספר, ואני זוכרת אותך עומדת ופשוט נגמרת שם, ואני זוכרת אותך כאילו ממש מבקשת מאיתנו שלא נעשה את זה, והייתה הצבעה והחלטנו שיהיו ציונים, וקיבלת את הגזרה, ולראות אותך עומדת ומקבלת את הכרעת הרוב, במקום אנחנו תלמידות ואת המנהלת, ואת לא מסכימה איתנו, זו גדלות נפש, ועל אף שהיו ציונים ולא אהבת את זה, למדנו מהרגע הזה, אני למדתי מהרגע הזה המון, אז המון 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 תודה. טוב, אסתי האחרונה. כן, אחרונות, הרבה אחרונות. האמת היא שאני לא בטוחה שאני ממשיכה את דרכך, ולעומת זאת אני בטוחה שאני ממשיכה אותה, ואני רוצה להגיד תודה על זה שבהרבה רגעים שהיית שם, את לא יודעת שאת היית שם, אבל איך מושג מה שהיית שם, והשיח שניהלתי איתך ואני ממשיכה לנהל איתך, בעצם היה הפתח לקבלת החלטות מכריעות. והראשונה מהם הייתה בצבא, אם את זוכרת, שהתקשרתי לך יום אחד, שהציעו לי תפקיד פורץ דרך בצבא, ולא רציתי ללכת אליו, והוא לא עניין אותי הפמיניזם הזה שלך, ולא האמנתי בו גם, ופתאום מצאתי את עצמי בסיטואציה שאני צריכה להיות הסמל הזה של מה שאת כל כך רצית, ואותי הוא כל כך עצבן, ואמרתי, אני אבל לא יכולה לקבל את ההחלטה בלי שאני מתווכחת איתך. והתווכחנו, ותוך כדי הוויכוח הבנתי שאין לי ברירה להיות שמה, והיה לי שם ויכוח תמידי עם עצמי, ועם המפקד הדרוזי, ועם המפקד היהודי, כל השיח שם, וכל הזמן התווכחתי איתך, ובעצם היה לי עוד רגע בבית כנסת קונסרבדוקסי בניו יורק, כשישבתי ליד חברתך, זיכרונה לברכה, דבי פרידמן, כי הגיעה לבת מצווה שמה, ואני מוצאת את עצמי לידה, ואני מוצאת את עצמי, זאת היא, לא היא, ואז פתאום הם באים ומציעים לה לעלות לתורה, ואני מבינה שהם מציעים לאורחים, ועוד מעט יגיע התור שלי להגיד להם לא, אני לא עולה על התורה, תודה לא תודה, אבל אני לא יכולה להגיד לא, וכל פעם, ואז התיישבתי והתניעה, במקום לקרוא בתורה, עסקתי ולהתווכח איתך. והיו לי כמה נקודות כאלה לאורך כל, ואז חזרתי, נפגשנו, באתי לבקר אותך לפני 2-3, אם את זוכרת, בדיוק באו לעשות עלייך סרט, והיינו בדיוק באמצע הוויכוח, כי הרגשתי שאני לא יכולה להשאיר את הוויכוח הזה כל כך פתוח, וכל כך בלי שאת שמה פיזית. ואני פשוט רוצה להגיד לך תודה, כי את כל הזמן שמה, ואני כל הזמן מנהל איתך את השיח הזה, ולאחל לך עוד הרבה כוח, להרבה שנים של דיאלוג פנימי שאת מנהלת פה עם אנשים, בלי שאת יודעת שאת בפנים. אז תודה רבה. טוב, אנחנו התחלנו את הערב בלימוד מקורות חז"ל, כשניסינו לחשוף את תרבות בית המדרש. הדברים של אסתי האחרונים הם מובילים אותנו באופן ישיר לסיכום על העוצמה של המחלוקת, על היכולת לבחון את עצמך ואת זולתך ואת זולתך, כאשר הדברים הם לא בהסכמה, להפך, זה יכול להיות גם סוג של מתנה.
אני רוצה לסיום להקריא קטע מתוך ספר שכתבה בוגרת, שבהקדמה שלו מצוטט הפיוט שימו לב אל הנשמה. בשנות התיכון, בתחילת שנות ה-80 של המאה הקודמת, זכיתי ללמוד בבית ספר פלך בירושלים, שבו אנשי החינוך במסירותם שמו לב אל נשמותינו, ובמיוחד לכמיהת הנשמה ללימוד מעמיק. פה הבוגרת מרחיבה לגבי לימודי גמרא. לא הייתי זוכה לגדול, תרתי משמע, בבית ספר ייחודי מעין זה, ללא מי שעמדה בראשו והנהיגה אותו מתוך תחושת שליחות, במסירות אין קץ, בפתיחות ובאהבה. פרופסור עלי שלוי. בעבורי פרופסור שלוי היא הרבה יותר ממנהלת התיכון שבו למדתי. היא שזיכתה אותי לחזור, לחנך וללמד תלמוד והלכה בפלך, אף שאישה מלמדת תחום אלא את הדבר החריג ביותר. ובכך העניקה לי שנים פוריות ומענות של לימוד, הליכה משותפת עם תלמידותיי האהובות, שחלק מקסימות מהן הגיעו הערב. התלמידותיי האהובות בנתיבי חז"ל וחכמי ההלכה, פיתוח תוכניות לימודים והכשרת מורים. כך מסיימת הבוגרת הזו. היא המהווה בעבורי סמל לחובת האדם לעבור לו את דרכו הישרה ולדבוק בה מתוך נאמנות לעצמו. ממנה למדתי סוד כוחה של אמונה פנימית ללך בדרך הנבחרת, גם כשלעיתים היא מפותלת, קשה, תובענית ומאתגרת. על כל אלה ועוד נדמה לי פרופסור שלוי שאפשר הערב הזה לצרף לאותה בוגרת את היושבות פה בחדר ולומר לעולם נהיה אסירות תודה. תודה על הכל, וכמובן על הטרחה הרבה שלך בהגעה לערב הזה. תודה רבה. זאת המילה האחרונה. לא, אני רוצה להגיד לכם שאין סיפוק גדול יותר ממה שמוצאים בהוראה. הביצוע של הוראה, שלא כל כך מעריכים אותו היום, זה כשרואים את הפירות של ההוראה, אין תענוג, אין שמחה, אין עושר רב יותר מזה. אז אני מודה לכם על זה שאתם מה שאתם, ותמשיכו בדרך שלנו. לילה טוב. עולה להבות את זה? מה? אני לא רוצה לעבור? לעזור ולסדר פה? איזה אנקדוטה לספר על פרופסור עלי שלוי? בטח שיש לי. הדבר הכי מיוחד. קל תגידי, קל בסדר. מה אתה